הכנסת, שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. סדר יום מעניין, חברת כנסת מרב מיכאלי תהיה איתנו מיד בהמשך השידור הזה. גם עורך הדין זאב לב, נדבר איתו על מינוי השופטים היום, דברים שאמר הנשיא ריבלין, דברים שאמרה נשיאת העליון חיות, יש לנו גם פינת טיק טוק חדשה היום בסוף השידור, יהיה פה מעניין. אורלי רפפורט, שלום שלום. שלום שלום. מה נשמע? עמדתי בפקק לירושלים, פשוט חסמו את כל הדרך, אני שמחה שהגעתי בזמן. אני חייבת להגיד לך שבימים האחרונים בדרך לירושלים, יש אמנם את הצוואר הזה שהם יוצרים, אבל אין שם פקק עומד. לא, אצלי לא בדקו כלום. פשוט נאמן בצל מסוים, אתם מכירים את זה, אתם עומדים בווייז, אתם עומדים במקום וזה מוסיף עוד 5 דקות, עוד 7 דקות, עוד 15 דקות. הזמן הולך ומתרחק, אתם לא יודעים כמה זמן, כי לא הסתכלתם על השעון, אבל בעצם כל הזמן היד מתרחק ומתרחק ועומדים במקום. טוב, אלאל ביטון רוזן, מה קורה? אתה הגעת בשלום. הגעתי בשלום. ואת העניבה צהובה, זה אהבתי. עם לכבוד החולצה שלך. כן, כן. מה קורה? בסדר, ברוך. טוב, בוא נדבר, תכף נדבר על גדעון סער. הראינו את הסרטון הזה אתמול בסיום התוכנית, אבל אנחנו נדבר היום על הסרטון המאוד מוזר, נגיד את זה ככה. של מי? של גדעון סער. כן, עם חשב ביטון. עם הגזענות שם? עם הגזענות שמתפרצת. גם ביש עתיד, גם ביש עתיד. תכף נראה שהצופים גם... תתכתבו את הוואטסאפ שאנחנו זוכרים מהבחירות הקודמות, אז גם ביש עתיד פרסמו סרטון כזה. עולבים באמסלם, רגב, זוהר, מרק, וכמובן הצד השפוי והאינטלקטואלי זה כמובן דיכטר, ככה שיוצא להגנת האינטליגנציה לכאורה בקבוצת הוואטסאפ. אבל הם ממלכתיים. טוב, בוא נדבר על מפלגת העבודה. כן, אז למעשה חבר הכנסת רם שפע עוד ישו מתמודד שם בפריימריז, ולפי דיווחים שאנחנו מקבלים ככה מגורמים בסביבתו של איציק שמולי, עניין של זמן עד שהוא יודיע באופן רשמי על חבירה לכחול לבן ביחד עם בני גנץ לקראת הבחירות הקרובות. אז השבוע הקרוב, אפילו שבוע ויום, הולך להיות מאוד מעניין בעיקר בצד של השמאל הישראלי. האם כל השברי מפלגות שם מחוץ לאחוז החסימה בסופו של דבר התגבשו, התאחדו, אם כן, מי ומה? דווקא אני מבין שבסופו של דבר יאיר לפיד כרגע מנסה להיות hard to get, מה שנקרא, לא ממהר להתאחד, הוא די חבול ממה שהיה עם כחול לבן ועם תלם. יכול מאוד להיות שבסופו של דבר אנחנו נראה את ציפי לבני שם מצטרפת. באמת? אליו. כן. תראה, ראיתי את הסקר, בחדשות 13 היה סקר עם ציפי לבני, הם כל הזמן מנסים, כלומר, בתחושה שלי, כל הזמן מנסים פה ליצור מציאות. תקרא לציפי לבני בסקר ותראה מה יקרה. אני, זה, שום דבר לא סתם. אתה מסכים איתי? זה לא סתם. הם לא סוקרים סתם אנשים. פתאום, לא, הם לא יזכרו עכשיו את מנדהו. חודשים ארוכים ציפי לבני נקשרת בשמו של לפיד. בסופו של דבר, כנראה שהיא תהיה מספר 2 שלו, כי בואי נודע למד, כרגע ברשימת יש עתיד, אחרי ששלח חזב, אחרי שבוגי כבר לא נמצא שם, אין איזשהו מישהו שביחד עם מאיר לפיד, עם ניסיון פוליטי, יכול להיות איזשהו איקס פקטור משמעותי. בקטע שאנשים נוטשים אותו ועוזבים אותו, ואיך שנגמר, אני מבינה אותו, למה הוא הפך להיות סוג של זאב בודד. כן, אבל... אפילו אופר שלח. במבחן התוצאה, גם מאיר לפיד כרגע לא רושם ב9 שנים שלו, אפילו כבר עוד מעט 10, שהוא נמצא הפוליטיקה הישראלית איזשהו הישג. תשמע, אז... אבל הסיפור עם שמולי יותר מעניין. מרב מיכאלי כן. מבקשת משמולי ומפרץ להתפטר מהממשלה. כן, הם לא עשו את זה. בסופו של דבר היא יכולה... מה לא? אם שמולי... קודם כל פרץ כבר הודיע שהוא פורש. פרץ הודיע שהוא פורש מהחיים הפוליטיים, כנראה כדי להתכונן לבחירות לנשיאות. שניהם עדיין מכהנים בתפקידם. היא יכולה להכריז על כך שמפלגת העבודה בראשותה היא לא חלק מהקואליציה, אבל זה הרבה יותר אמירה, שאני לא יודע אם להגיד ריקה, אבל יותר אמירה פורמלית מאשר אבל משהו. אבל הנה, שמולי פורש. שמולי עובר למפלגה אחרת. שמולי כנראה יעבור, רגע, שנייה, לכחול לבן, אבל עדיין הוא חלק מהצד הפריטטי של בני גנץ, כך שאני לא רואה סיבה שהוא יפטר אותו, הוא נתן לו תפקיד נוסף. אם הוא לא פיטר את רם שפע, שגם, בוא נגיד רם שפע מי יתפטר מתפקידו. רם שפע, אחרי שהוא עשה את התרגיל בליל החניונים לבני גנץ, האיש נשאר בתפקידו יו"ר ועדת חינוך, הצביע נגד החלטות הממשלה, ובני גנץ אומרים שהוא היה חלק מהעניין, אבל עדיין בני גנץ השאיר אותו בתפקיד יחסית בכיר, יושב ראש ועדה. כי הוא לא עזב את כחול לבן. תפטר אותו. אבל הוא לא עזב את כחול לבן. הוא פיזר לך את הכנסת, תפטר אותו. בסדר, גם גבי אשכנזי שהודיע על פרישה עדיין הוא שר החוץ. אבל גבי אשכנזי לא פיזר את הכנסת. רם שפע, מיקי חיימוביץ' ואסף זמיר, הם פיזרו את הכנסת. וגנץ, אתה יודע, זה כאילו...
חובטים בו והוא ממשיך לקבל את החבטות. בני מבין... גנץ יכל לפרק את כחול לבן לא בעצמו. לא לפרק, לפטר את האנשים הלא רלוונטיים. אבל, אבל כמו ירה, שהוא נלחם ירה. על ניסנקורן. מי, כן, מי היה נשאר איתו? אני שואלת אותך, הוא היה מפטר? הוא היה מפטר, הוא גם ככה נשאר די האנשים לבד. האנשים האלה גרמו לכל השרים נכון, של כחול אבל, לבן אבל לאבד את, מי, את הכיסא שלהם, ריבונו של עולם. מביא, הם רוצה... הביאו את מדינת ישראל אבל, לבחירות. אבל יערה, הוא רוצה להמשיך להתמודד את מי הוא יביא. טוב. את מי הוא יביא. רגע, עוד שאלה שרציתי בקשה. בקשר לשמולי. שאלה מעניינת היא, האם הוא מתפטר והולך באמת לכחול לבן בגלל שהוא חושב שהוא לא, אין לו יותר אלקטורט במפלגת העבודה בגלל שהוא הלך עם, נתניהו? כי זה לא בטוח. אגב, הוא מעדיף מאשר פריימריז, זה מעניין. הוא לא יישאר בפריימריז והוא לא יישאר תחת מיכאלי, הוא מעדיף ללכת למפלגה לא דמוקרטית. בדיוק, למפלגה לא דמוקרטית. ואגב, יכול להיות שאם הוא מקבל באמת מקום גבוה, זה יכניס אותו בהמשך לאיזושהי רשימה במקום יותר גבוה מאשר אילו היה מתמודד. חברים, אנחנו רוצים לראות את גדעון סער, נכון? דיברנו על הדברים. בואו נראה אתמול, זה סרטון שמפרסמת מפלגת תקווה חדשה. יש שני סוגים של מניאק. זה מניאק שיושב, מעלה גירה כמו חזיר. את אומרת שאני אמרתי פייק ניוז? לא. בקשר למישהו, זה לא היה ברור מספיק, הראיתי לו את הדרך החוצה. זה השום מניאק. אחד הדבילים שפגשתי. כדי לעשות סוף לממשלת הברדק, צריך תקווה חדשה. בואו איתנו. טוב, דעתך בעניין. הייתי בעניין שיפעת שאשא ביטון לא ראויה להיות נבחרת ציבור, אחרי שהיא אחראית בין היתר למותם של אלפי בני אדם במדינת ישראל ולתודעה כוזבת וקשה, היא פשוט לא ראויה להיות נבחרת ציבור, קודם כל, לגבי האישה הזאת, ודבר שני, לגבי מה שראינו, גזענות, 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 ואני בטוח שיועצי ראש הממשלה ממש ברגעים אלה, אני מעדיף שלא, אבל כנראה שגם הם יכולים לעשות איזושהי תגובה. שזוכרת קרין אלהרר מקללת בכנסת ישראל את אורן חזן, ומי שזוכר גם את יאיר לפיד מדבר בזלזול ובביטול כלפי ראש ממשלת ישראל מעל בימת הכנסת. גם הם לא ניחנים באיזשהם נימוסים יוצאי דופן, אבל כשלוקחים את המזרחים בליכוד, גם הם וגם סליחה, אני מדבר על יש עתיד כמובן, וגם תקווה חדשה, אנחנו צריכים להבין שבסופו של דבר, אף אחד מקרב השמאל הישראלי לא יכול להגיד, למה מהפריפריה לא באים אלינו, למה עדות המזרח לא מצביעים אלינו, בדיוק בגלל הדבר. יגידו לך, שאשא ביטון. כל פעם לא, הם באים לא, לא. אל הקטע הדתי ומרחיקים בגזענות אני, חסרת תקדים. אני קצת חולקת, קצת חולקת, כי קודם כל בקשר ליפעת שאשא ביטון, אתה יכול להגיד שיש לה דם על הידיים ושהיא אחראית למותם של, אבל באותה מידה... אמרתי שיש לה אחריות. סליחה, יש לה אחריות להרבה מאוד אנשים. יש אחריות. זה מחדל, יש הרבה דברים שנוהלו לא קשורה. לשים את זה רק על הכתפיים של שאשא ביטון, יש עוד המון אנשים שאפשר לחלוק ביניהם את הכבוד הזה של המתים מהקורונה. דבר השני שאני חושבת ששר מנסה להגיד, הם מנסים להגיד בסרטון הזה, זאת אומרת, ונהפוך הוא, אתה הפכת את זה לצד גזעני לדעתי באיזשהו מקום. אני אסביר לך למה. אני גם, אני אומר גזעני. גזעני. לא, לא, אתם הפכתם את זה לגזעני. לא הפכנו, הם. הוא מדבר, לא, בסדר, אני מדברת על המסרים הסמויים. הוא מדבר על סגנון, על סגנון שלא מוצא חן בעיניו. להגיד שלא ייכנסו מהפריפריה ולא ייכנסו מזרחים, בגלל שזה הסגנון שהמזרחים מביאים איתם, זו הנקודה הבעייתית. לא כל מזרחי מהפריפריה יש לו סגנון סער, כזה. בחר גדעון סער במכוון את שאשא ביטון לסוף הסרטון הזה. בוודאי שהוא בחר כדי, אותה במכוון, כדי להראות. הנה, יש גם את המזרחים שנמצאים אצלנו. כדי לנגח את המזרחים במפלגת הליכוד. נכון, המפלגה, את הסגנון הזה. המפלגה הדמוקרטית עם כמות המתפקדים הגדולה ביותר, שבוחרת בבחירות דמוקרטיות, והמתפקדים בחרו את האנשים האלה. גדעון סער, לדוגמה, לא ידע להתמודד עם פריימריז, הוא הפסיד לראש הממשלה בבחירות לראשות המפלגה, ופרש. כל המפלגה שלו מנסה לייצג את הממלכתיות, שממלכתיות זה כבר מילה מכובסת, לאנחנו נהיה נחמדים, נחבור לשמאל, כפי שהם כבר אומרים ברעיונות שלהם, ונשפיל את המזרחים של הליכוד. באה שאשא ביטון ואומרת, הנה אני לועגת למזרחים של הליכוד, זו דעתי, אורלי, אני מקבלת שאת חולקת. אני חושבת שמדובר על סגנון מסוים, שהם בזים לו כן, והם אומרים, זה גם יכול להיות אחרת. אוקיי, תשמעי, סרטון של הליכוד שממש מתפרסם ברגעים האחרונים, הלל, שים לב,
מכל המפלגות יש ככה, אני רואה מרוב המפלגות, שנאה, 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 ראיתי את מרץ, את קמפיין החרדים, ראיתי את גדעון סער עם קמפיין השנאה שלו, מחרימים את זה, מחרימים את זה, עכשיו הוא אמר שבן גביר לא לגיטימי להרכבת ממשלה, הליכוד הולך על דרך קצת אחרת, בואו נראה את הסרטון שמתפרסם עכשיו. ייבשנו יחד את הביצות כעם אחד, התרגשנו יחד בחפתת בנובמבר כעם אחד, כעם אחד נלחמנו על המדינה, כעם אחד חוגגים, כעם אחד כואבים. קלטנו יחד עלייה מכל קצוות תבל. כעם אחד הקמנו תעשיית הייטק ומדע מהמפוארות בעולם. שילבנו יחד את כל המגזרים, יהודים וערבים, חילונים וחרדים, מוסלמים ונוצרים, דרוזים ובדואים, כולם במדינה אחת. התרגשנו יחד בשלום עם מצרים וירדן, ועכשיו עם איחוד האמירויות, בחריין, מרוקו וסודן. והיום אנחנו נאבקים כעם אחד נגד הקורונה. וכעם אחד, אנחנו הראשונים בעולם להתחסן, ואנחנו הראשונים בעולם לנצח אותם. ויחד נמשיך קדימה, לעוד שלום, לעוד הישגים כלכליים, לעוד הצלחות, והכל כעם אחד. אני בנימין נתניהו, ואני מתחייב להמשיך להוביל יחד. נתניהו מסיד, נתניהו מפלג, נתניהו מביא להם את הסרטון הזה, אחרי שאנחנו רואים את גדעון סער עם הסרטון שלו של הם כאלה והם כאלה, ואנחנו כאלה. כן, אני קודם כל... הולם, הולם. כיוון הקמפיין החיובי הוא משהו שהוא מאוד מאוד חיובי, ואני מקווה שעוד מפלגות יפעלו כך. יתפוס לאורך זמן? השאלה זה באמת כמה זמן נתניהו יתאפק, עד ששוב פעם אנחנו נחזור לשמוע לפיד וטיבי וכל מיני דברים כאלה, כמו פרס לחלק את ירושלים, אבל אני באמת חושב במישור האסטרטגי שהיא מפלגת הליכוד כרגע, שהיא נמצאת פי שניים ויותר, לפחות על פי סקרים, מהבאות אחריה בכמות המנדטים, תמשיך באופן עקבי בקמפיין חיובי, אנחנו כן נראה אותה ממשיכה לצמוח, אם הם יגררו למפלגות הקטנות בקמפיין שהם משיבים אש, בסופו דבר הם גם לדעתי הצטמקו. סרטון יפהפה, נקודה. רגע אחד בסרטון הזה נגע בי במיוחד, שם מפת ארץ ישראל השלמה. אני לא יודעת מי כמוני, זה צד לו את העין, ושם... אבל אורלי, אני שואלת גם אותך. כן. הקמפיין אהבה תנצח ואנחנו עם אחד, יעבוד לליכוד? זו שאלה, כי תראי, כי... אנחנו יודעים מה זה קמפיינים. קמפיין, אתה צריך ליצור את האנרגיה, את מה שנקרא, את ה... תשמעי, אני אגיד לך למה זה כן יכול לעבוד. מה שבוער מבפנים. אני אגיד לך מה ההבדל בין קמפיינים שעברו לליכוד לעומת קמפיין עכשיו. עכשיו, הקמפיין של הימין, של נתניהו, סליחה, לא של הימין בהכרח, צריך לחזק את ארץ ישראל השלמה, את היופי, את בצלאל סמוטריץ', לתת לו חיבוק כדי שיעבור את אחוז החסימה. כי בצלאל סמוטריץ' והמעבר של המפלגות האלו את אחוז החסימה, זה הסיכוי היחיד בעצם של נתניהו להרכיב ממשלה. כן. כל סיטואציה שבה הם לא עוברים, וחלק מזה זה חיבוק של ארץ ישראל השלמה, זה חיבוק של ארץ ישראל היפה. אני לא יודעת מה יקרה מול מפלגות שהתנגחו בנתניהו, קשה לי להאמין שהוא יישאר חייב במרכאות, טוב. ויגיב בדרך זו. בוא נדבר כמה מילים על הימין, הלל, מה קורה עם... יש עכשיו שיחות בכלל בין בן גביר לסמוטריץ'? כי אני מרגישה שלא קורה שם כלום. לא, אין שיחות בין בן גביר לסמוטריץ', ובסביבתו של סמוטריץ' מבקשים, תפסיקו לדחוף לנו את בן גביר, לצערי הרב. מה זה מבקשים? כי אני ראיינתי את סמוטריץ' שאומר הכל פתוח. אוקיי. כן, אבל סמוטריץ' מבקש שלא ידחפו לו את בן גביר ככה. דרך גורמים כאלה ואחרים, כמובן רצונו או כבודו, אבל מדברים על בן גביר... צריך להזכיר שהם כן ישבו ביחד, הם כן ישבו ביחד בבחירות לכנסת ה-21. כן, מדברים על בן גביר בסביבת סמוטריץ', כפי שמדברים על סמוטריץ' בסביבת בנט, וכפי שמדברים בסביבת בנט על הליכוד וכן הלאה. כל אחד קורא לו קיצוני, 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 ויש תחרות פה מי אם אני יותר, מי אם אני פחות. אם אנחנו נראה בסופו של דבר, וזה יקרה, את עוצמה יהודית רצה ביחד עם נועם וביחד עם צומת וביחד אולי עם מפלגת יחד, ונראה את סמוטריץ' לוקח אליו את הבית היהודי, סיכוי סביר ששניהם יישארו בחוץ, והימין יפסיד כאן כמות לא מבוטל של קולות יותר ממה שהוא יפסיד במועד הלאה. ויש היום פריימריז לרשימה של הבית היהודי. המתח בסיאו שוב, כמו במפלגת העבודה. כן. זה חבל מאוד, אבל ה-0.6% שמקבלים בסקרים,
לא רחוק מהמציאות של מה שהם שווים מבחינה אלקטורלית כרגע. שוב... זה בעיקר האמירה. אנחנו לא יכולים... עלל, אנחנו לא רואים מצב שחגית משה, הבית היהודי לא מתאחדים עם מישהו. הבית היהודי, אם הם יהיו עם סמוטריץ' או עם בנט, זה בעיקר מבחינת אמירה, אני מייצג את הציונות הדתית. כוח אלקטורלי, חגית משה לא מביאה איתה. חבר'ה, הבית היהודי זה הרבה מעבר לזה, וסביר להניח שהם ילכו עם סמוטריץ' בגלל שהבחירות בין... חגית משה לבין ניר אורבך היו בעצם בשורה התחתונה, אם הולכים עם ימינה, עם הימין החדש, או שהולכים עם בצלאל סמוטריץ', על זה היו הבחירות וחגית משה לקחה. עכשיו, אתם מדברים על זה שזה לא שווה ערך אלקטורלי, אבל קחו בחשבון שעד עכשיו הבית היהודי כמפלגה שישבו עם נפתלי בנט, לא היו להם אופציות. אז 10,000 מתפקדים בעבר ועוד כל מיני אוכלוסיות שעדיין יש להם מקום חם בלב לבית היהודי ולמפדל, כן, זה פותח להם דלת ללכת ולהצביע לבצלאל סמוטריץ', וזה יותר ממה... חברים, תישארו איתי בבקשה באולפן. חברת הכנסת מרב מיכאלי מצטרפת אלינו, יושבת הראש מפלגת העבודה. שלום, אחר צהריים טובים, יערה, מה שלומך? ברכות? כאילו ברכות? את שומעת כל היום ברכות, ברכות? ברוך השם, כמו שאומרות אצלכם. ברוך השם, אוה. אני שומעת, באמת, אני גם לא, אני מנצלת גם את הבמה שלך להגיד לכל מי ששלחו לי וואטסאפים וסמסים ודברים שממש עדיין לא הגעתי לא לראות אותם ולא לענות עליהם, אני ממש משתדלת, אבל ממש ממש תודה, באמת, זה מאוד מרגש ומשמח. טוב, ונגיד ביום שני פריימריז לרשימה, ואנחנו כבר רואים... ויותר חשוב מזה, כל מי שירשמו עד יום שישי בצהריים, יוכלו או לרוץ, כלומר גם לרוץ וגם גם לבחור וגם להיבחר לרשימה. אז זה הזמן להגיש מועמדות ולפקוד את כל החברות והחברים שלכם שיתמכו בכם. ובכלל כל האולפן שלנו. רגע, רגע, יש לי שאלה, אם מתפקדים עכשיו כבר אפשר להצביע ביום שני? אין תקופת הכשרה, מה שנקרא. אני רואה כבר את מחשבות ההשתלטות העוינת שלכם, חבל לקרובך. אין רעיון של ליכודניקים חדשים שבא מימין, אבל בסדר. מפלגת העבודה חוזרת לחזון המקורי שלה, והיא תהיה בית של אמת, ובית שמייצג את החזון שבאמת מפלגת העבודה לצערי בשנים האחרונות פעלה בניגוד אליו. אבל היא חוזרת להיות הבית, ולכן כל מי שפעם הצביעו מפלגת העבודה, זה הזמן לחזור הביתה. וגם אלה שלא הצביעו בעבר מפלגת העבודה, אבל מחפשות בהחלט מקום שייצג אותם, שישמיע את הקול שלהם, שיעבוד בשבילם, אז מפלגת העבודה היא המקום הזה מעכשיו. אבל חברת הכנסת מיכאלי, עם כל הכבוד לכל האמירות האלה, אתם נעים בין יש מרץ, יש כחול לבן, יש חולדאי, יש מפלגת העבודה, מה שנקרא המצביע תל אביבי הממוצע הולך לאיבוד. קודם כל, ההנחה שלך שזה המצביע התל אביבי או המצביעה התל אביבית, חבל. מפלגת העבודה יש לה סניפים בכל רחבי הארץ, בכל הקיבוצים והמושבים והעיירות הפיתוח, בכל הערים האחרות. היא מאז ומעולם הייתה מפלגה של כל המדינה. נכון שהיא איבדה את האמון בה. היא איבדה את האמון בה לצערי בצדק. אבל עכשיו היא בצדק מחזירה לעצמה את האמון הזה. ולכן היא תגדל, היא תגדל מהר מאוד בחזרה, משום שלא קם לתחליף, ומשום שהיא צריכה להודות על האמת, יש הרבה מאוד מאוד תחומים בחיי רוב הציבור, שלא מקבלים היום מענה בפוליטיקה, פשוט לא מקבלים מענה. טוב, אני שמעת... במפלגת העבודה תהיה המקום שכן ייתן לזה מענה. טוב, ובכל זאת קראת לשמולי ולפרץ להתפטר, צריך להגיד פרץ כבר הודיע שהוא פורש, אבל בכל זאת... את מבקשת מהם לעזוב את תפקידם בממשלת ישראל. אני הודעתי שמפלגת העבודה פרשה ואיננה חברה עוד בקואליציית וממשלת גנץ נתניהו, המושחתת, ההרסנית, המחרידה הזאת. מושחתת? את יודעת, מושחתת זה כבר אמירה אחרי פסק דין, אבל בסדר. לא אמרתי על האיש שהוא מושחת, הממשלה היא בוודאי מושחתת, היא משוחטת בהתנהלות שלה, היא מושחתת בהפקרות שלה, היא מושחתת בגודלה, הלא נורמלי והבזבזני וחסר האחריות, היא מושחתת בשלל דרכים, לא חייבים להיות מושחת באופן פלילי בשביל שזאת תהיה השחתה. האמת ששחיתות זה עניין פלילי, אבל בואי נתקדם, כן. בכל מקרה, אני כפועל יוצא של זה שמפלגת העבודה פרשה, וככה הודעתי גם לחבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, הם נדרשים, שמולי ופרץ, להתפטר מהתפקיד שלהם. קראתי היום ששמולי
קראתי ששמולי בוחר לעזוב את מפלגת העבודה ולהתפטר מהכנסת, להישאר שר. לגמרי... אבל חברת הכנסת מיכאלי, כשהייתה החלטה של מפלגת העבודה ושל יושב ראש המפלגה להיכנס לממשלת נתניהו, את לא ממש הקשבת ליושב ראש המפלגה שלך. יש הבדל דרמטי בין שני הדברים האלה. זה לא אותו דבר? שמולי ופרץ נכנסו לממשלה הזאת בניגוד מוחלט להתחייבות שהם עצמם... לא משנה, אבל הייתה פה החלטה של המפלגה, של הוועידה גם. בוודאי. דמוקרטיה, בכל זאת. יש, בוודאי שזה משנה. את יודעת, יערה יקירתי, אני יודעת שאצלכם בעולם, ביקום נתניהו ובעידן נתניהו... זה לא עידן נתניהו, זה דמוקרטיה. יותר קשה להבדיל. זה דמוקרטיה, לא דיברת על נתניהו, דמוקרטיה. אבל יש בעולם הזה נכון ולא נכון, אמת ושקר, טוב ולא טוב, ישר ועקום, יש את הדברים האלה. והנה מפלגת העבודה חוזרת ללכת ישר ופשוט לעמוד בהתחייבויות שלה, בהבטחות שלה, לעשות את מה שהיא מאמינה בו ולא את הדברים שהיא לא מאמינה בהם. טוב, בקיצור, זה מאוד נוח לכם לסובב את הדמוקרטיה איך שאתם רוצים. יש דמוקרטיה, יש ועידה, יש יושב ראש מפלגה. כשזה נוח לכם זה לא עובד, ככה אני מבינה ממך. אז את מביא, את כמובן מעוותת את דבריי, אבל זה, את יודעת, אני, טוב. כשאני באה להתראיין אצלך, אני לוקחת בחשבון גם את האופציה הזאת, ובכל זאת אני באה אלייך שוב ושוב. אנחנו שמחים שאת מתארחת אצלנו בשידור, כמובן, כמובן. חולדאי, חולדאי, מה יהיה? אתם תתאחדו, יהיה תחתייך, את תהיי מספר 2 במפלגה, איך זה יהיה? אתמול בבוקר רון חולדאי צלצל לברך אותי, ואני הודיתי לו בחום, וזאת הייתה שיחה מאוד נעימה ומשמחת, את יודעת, אנחנו מכירות שנים. כמו שבניגוד להרבה פרסומים שהיו, אני לא ניהלתי לו מגעים, לא עקיפים ולא ישירים, ולא על ידי אנשים אחרים, ולא שום דבר, בטרם נבחרתי, שכן לא היה לי מנדט. עכשיו אני אדבר עם כל מי שיש לדבר, בשמחה רבה. תסכימי להיות מספר 2 של חולדאי? אבל המטרה מספר אחת שלי היא לבנות את מפלגת העבודה קודם כל, שהיא תעמוד בזכות עצמה, והיא תהיה באופן שאיננו משתמע לאף פנים אחרות, עוברת את אחוז החסימה, חוזרת להיות גוף פוליטי רלוונטי שמייצג ציבור עצום בישראל, ואז מתוך האחריות הנדרשת, נעשה את כל שיתופי הפעולה על מנת למנוע עובדת קולות ולמקסם את הכוח הפוליטי של הגוש. אבל קודם כל זה להעמיד את מפלגת העבודה על הרגליים. האם מרב מיכאלי תדרוש להיות מספר אחד בכל מחיר? שאלה מאוד מאוד מעניינת, רק כרגע לא כל כך רלוונטית, משום שכרגע אני עסוקה בבניית מפלגת העבודה, וכאן, בעצם, כמו שסיכמנו בתחילת השיחה, אני כבר מספר אחת. עם איזה מפלגות לא תשבי? את מציעה לי את סמוטריץ'? לא הבנתי. אני שואלת שאלה, אני לא דיברתי על סמוטריץ'. חפשתי פתרון, הבנתי שמחפשות שם הפתרון בימין, כאילו, לה... האמת שאני, האמת שראיתי, ראיתי שיש טענה, מדברים הרבה על השמאל, אבל איך להגיד שם אצלכם יש אובדן קולות בדרך. ראיתי שיש טענה שאין ראשי מפלגה נשים, אז דווקא יש במפלגת העבודה, ויש בבית היהודי? כן, ראיתי. יפה מאוד. ובכל זאת, עם איזה מפלגה לא תשבי? אני שואלת שוב, מה האופציות? אוקיי, בוא ניתן את האופציות. הליכוד בחיבורים, לשבת בממשלה. לא, לשבת בממשלה, התכוונתי על ממשלה, לא בחיבורים. אז טוב, את יודעת כבר, נכון, את יודעת כבר שאני לא יושב בממשלה בראשות נתניהו. אוקיי. סמוטריץ'. סמוטריץ' אני. את מניחה שתהיה ממשלה עם נתניהו, נכון? אני לא מניחה כלום, אני שואלת אם היא לא תשבי, כמו ששמעתי את כל מיני פוליטיקאים שאומרים, אם זה אני לא יושב, אם זה אני לא יושב, אז אני שואלת שנדע. אז אני כי אנחנו מרכיבים שאני... קואליציות באולפנים, אז אנחנו צריכים לדעת. אני לא יושב בממשלה של נתניהו, זה דבר שכבר הוכחתי אותו. את יודעת, אני מתגעגעת לימים שבהם לא היה צריך לשאול אותך אם היא לא תשבי, כי זה היה מאוד ברור מהערכים שלך זה... ומהדרך שלך. האמת שאתם הכתבתם את השיח. האמת שהפוליטיקאים הכתיבו את השיח הנורא הזה, בעיניי הוא נוראי, אבל זה הפוליטיקאים הכתיבו לצערי. אז אני מבטיחה לך שמפלגת העבודה תפעל כמיטב יכולתה לפי הערכים שלה ולפי טובת המדינה והמצביעות והמצביעים. קצת קשה עכשיו לבוא, בשונה ממה שאתם יכולים לרשום אצלכם בתקשורת, אבל אני, שאני לא פרשנית פוליטית, אלא אני מנהיגה במדינת ישראל, אז אני לא עושה ספקולציות. את תשבי בממשלה שסמוטריץ' נמצא בה?
אני אעשה את הדבר הטוב ביותר למדינת ישראל ולחברה הישראלית, וכדי לייצג את המצביעות והמצביעים ולעמוד בהבטחות שלי אליהם, לפי האפשרויות שיהיו אחרי הבחירות האלה, אבל זה מוקדם לדעת מה תהיה התמונה, יערה. לא שולל את סמוטריץ' זה גם, זאת אומרת, את הליכוד בראשות נתניהו כן, אבל את סמוטריץ' לא. מעניין. אני אמרתי, ממשלת נתניהו, את סמוטריץ' באופן אישי, אני מתנגדת פחות או יותר לכל דבר שהוא עושה. את יודעת, הדברים שהוא פועל למענם הם בעיניי דברים מרסניים למדינת ישראל ומסוכנים, אבל הוא לא, הוא בפני עצמו... בנט ושקד, בנט ושקד. לא, יערה, המשחק הזה לא יש לך. לא, רק את יודעת, בנט ושקד, שנבין איפה אנחנו עובדים, כמה הימין ככה... חוזרת ואומרת. אני לא במשחק הזה. טוב. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שוב ברכות. יושב ראש מפלגת, יושבת ראש מפלגת העבודה. בזה אני לא אפשל, יושבת ראש. נהדר. תגובה קצרה שלכם, אנחנו חייבים לצלפסות. אני סקרנית מי יהיה ברשימת מפלגת העבודה, אני סקרנית... פריימריז ביום שני. פריימריז ביום שני, אני סקרנית איזה שמות יצוצו, מה יעלו מן האוב, כמו שעשו במפלגה של גדעון סער תקווה חדשה, שיכול להיות שינסו להרים את קרנה של המפלגה הזאת, שחבל שנעלמה. כן, אז אני מסכים לגמרי, אני חושב שמפלגת העבודה כן רלוונטית לפוליטיקה הישראלית, וטוב שיהיו מפלגות שמאל ברור במפה שלנו, מאשר שיהיו כל מיני מפלגות אלכס שמאל שימשכו לשם. בסופו של יום אנחנו רואים שהניצחון של מרב מיכאלי כן מביא את מפלגת העבודה לאחוז החסימה, הם כן יהיו זקוקים לאיזשהו חיבור, לא מן הנמנע שזה יקרה עם רון חולדאי. אני לא רוצה, זאת אומרת, כבר יצא בהצהרות בתקשורת, שהיא אומרת לו, בוא תהיה תחתיי וכולי ברשימה, אז... ואגב, השאלות אם מי כן ישבו, לא ישבו, הן לא רלוונטיות בעיניי, בגלל שברגע שתהיה אפשרות להקים ממשלה בלי נתניהו, כולם ישימו את האידיאולוגיה. אני לא רואה את מרב מיכאלי יושבת עם סמוטריץ', אולי עם בנט וגדעון סער. לא עם סמוטריץ', סמוטריץ' גם ככה לא ייכנס למפלגת שמאל זה, לגדעון סער, אבל עם גדעון סער, עם בנט... בנט ומרץ, אני רואה לא בקלות יושבים ביחד, את ימינה ואת מרץ, בקלי קלות, אני רואה. מעניין. בשביל המטרה... הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית כאן איתנו. פרסומות, אנחנו מיד חוזרים, יש לנו את עורך דין זאב לב, וגם טל גלבוע תהיה פה יוצאת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, ועוד דברים יהיה מעניין. טוב, חזרנו, מיד נדבר על קורונה, וצריך להגיד, מעל 100 נפטרים ביממה אחת. זה לא נתפס הסיפור הזה. זה נורא והיום. זה נורא והיום. השאלה עוד יותר קשה היא, כאילו הבעיה עוד יותר קשה בעיניי מבחינתי, שלא רואים את הסוף. את רואה את הסוף, אתם רואים את הסוף של זה? אני כל פעם, גם הסגר, אמרו נכנסים לסגר, אמרתי, טוב, אני אתחיל לחפש דיור מוגן למתי שנצא. כי אני לא רואה תראי, כל הסוף, פעם עוד הסוף, שבוע, הסוף עוד זה החיסונים, עוד... שצריך להגיד פה, יש פה עניין של החיסונים. יש פה עניין של החיסונים, אבל אנשים כבר התחסנו במנה השנייה, אנשים כבר בסגר עכשיו, שלושה שבועות, אנשים כבר בסגר שלושה שבועות, ועדיין הנתונים לא יורדים ורק עולים ועולים. כן, מבחינת החולים, אני חושבת שיש פחות חולים חדשים ביום, שאני מקווה שכמובן שזה ישליך אחר כך למספר ה... המספרים הם קשים מאוד, ואני חושב, תראי, קודם כל, הסגר, אנחנו, זאת אומרת, לוקח שבועיים עד שיורים תוצאות של סגר. אנחנו כבר יותר... החיסונים, צריך להגיד, 80% מבני ה-60 פלוס במדינת ישראל מחוסנים, ואנחנו... תראי, החיסון השני, ראש הממשלה נתניהו הוא היום חוסן הראשון. למעשה, הוא התחסן במוצא שעבר בחיסון השני, כלומר, למעשה, הוא מחוסן בשבוע שאחרי מה שנקרא, רק במוצא שאחרון, והוא היה הראשון. אז רק השבוע אנחנו מתחילים לקבל את הראשונים שמחוסנים לגמרי. אבל מה שמטריד זה הגיל של, של החולים הקשה ושל של המתים, טוב. זכרם לברכה, או אלה שאני מקווה הרבה רפואה שלמה לכל החולים. כן. אבל הגיל הולך ויורד, וזה אני חושבת שמה שמדאיג. רן רזניק, כתב הבריאות הבכיר של ישראל היום. שלום. אהלן, יערה, אהלן. טוב, רן, קודם כל, מספר נוראי, מספר נוראי, 100, כמה? 101 נפטרים. כן, 101 ביממה האחרונה, וזה המשך יערה לעשרות רבות ביום בשבועות האחרונים. כן, 40, 50, 60 היו לנו כבר ביום. מספר C של נפטרים, חשוב לי להגיד, גם בגלל השיח בחלק מהמקומות, שזה נכון שגיל התחלואה והחולים הקשים הולך ויורד, אבל
רוב המתים, רוב הנפטרים הם חולים מבוגרים, ועל פי כל הנתונים שיש לנו, כולם, רובם ככולם, היו יכולים לחיות עוד חודשים ושנים. אולי זה מובן מאליו, אולי זה לא מובן מאליו, אבל חשוב להגיד את זה בהקשר הזה. כן, ואנחנו, יש פה דיון, האם יש אי ספיקה בבתי החולים, או שממשיכים, אני, תראה, אני דיברנו על זה כבר, אני שומעת אנשים מהשטח. יש אנשים שאני מדברת איתם, שהם פרמדיקים, שהם צוותים רפואיים, בעיקר בירושלים, ושמעתי אגב פרמדיק אדלר, שהתראיין וסיפר, אני לא יודעת אם שמעת את הרעיון הזה, זה רעיון מצמרר, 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 אותו פרמדיק מספר שהוא בתוך בית החולים, קראו להם, הם עשו החייאה ועוד החייאה, ומה שנקרא המיטה ברגע שנפטר מקורונה ומיד כבר החולה הבא נכנס, באמת, אתה מרגיש שיש לנו פה קריסה, צריך להגיד את זה. נכון, יש פה תמונות, מראות, מצבים שהיו יערה בגל הראשון בצפון איטליה, לא פחות מזה. הרי על מה מדובר היה בצפון איטליה? על כך שלא מצליחים לטפל בצורה סבירה, אני לא אומר בצורה טובה או מיטבית או מצוינת, בצורה סבירה בחולי הקורונה הקשים, ויש כבר קולות, מראות, מצבים, מקרים, עדויות של זה, עכשיו, בימים האחרונים, בעיקר בירושלים. מפחיד מאוד, כן, ישראל, ירושלים. את לא שואלת אותי על זה, אבל אני אגיד משהו קטן שאני חושב שבנקודה הזו, והיא לא קטנה, משרד הבריאות פועל, בעצם לא פועל, בכך שהוא לא פועל, ומנסה לבסט הרבה יותר גם קודם, לפני הלחץ הזה, ועכשיו בין בתי החולים של ירושלים לבתי חולים אחרים, זו גם בעיה קשה ומחדל גדול, אבל מעבר לכל זה, אנחנו בתחלואה קשה, תמותה קשה של קורונה, ואני חושב, אולי דיברנו על זה כאן אצלך, יערה לפני יום-יומיים, כן. הנתונים עכשיו של ישראל, למרות מבצע החיסונים המצוין, אני מצטיין, הם נתונים כאלה שיש מדינות שהיו נכנסות עכשיו לסגר של חודש, כן. ובכלל לא חושבות על יציאה. טוב, לא בא לי להיכנס עכשיו, ראיתי ציוץ של שאשא ביטון מלפני חודש, על כך שיש לה את הנתונים. אנחנו לא נגיע לאי ספיקה בבתי חולים, זה רוח הדברים, אני מכירה את הנתונים, אני מומחית בסטטיסטיקה. עזוב, באמת, אבל אתה יודע מה, כן, שתי התבטאויות פוליטיות. נכון, לא צריך להיכנס לזה, לא צריך להיכנס לזה, כי חלק מהאמירות שלה וגם המעשים שלה היו מופרכים וגם מסוכנים לציבור ממש. זה חשוב לזכור את זה. טוב, אבל שתי אמירות נוספות של פוליטיקאים ברשותך. בנט מעלה אתמול סרטון לייב, תחת הכותרת, עכשיו אנחנו צריכים להגן על הילדים שלנו. והוא אומר בסרטון את הדברים הבאים, פורסם הערב ששר החינוך והממשלה נערכים לפתיחה ביום שני של מערכת החינוך, ואני מרגיש חובה מיוחדת להגיד שבשלב הזה ובשיטה הזו, זו תהיה סכנה מאוד גדולה לחיי ילדינו. ויש פה מסר, תשמרו על הילדים. האם יש סכנה לילדים, רן רזניק? כן, אני חושב שאמרת יערה נפתלי בנט לאת הציוץ הזה, או... באמת. כן, באמת. אז אני חושב שבעניין הזה, לא תמיד הוא צודק, בכלל לא, אבל בעניין הזה הוא לגמרי צודק. אני חושב שמשרד החינוך ושר החינוך ממהרים כל הזמן, עוד לפני שיוצאים מהסגר, עוד לפני שבכלל מתכננים לצאת מהסגר, להודיע כבר איזה כיתות ייפתחו עם כוונה לפתוח את הכל. כן, יש סכנה לילדים, והסכנה היא כפולה. ראשית, בקצרה אני אגיד, יש עכשיו הרבה יותר ילדים חולים, והרבה יותר ילדים יחסית חולים קשה, וזה נכון שעדיין רוב החולים הקשים הם כמובן מבוגרים מאוד וכולי, כן. אבל יש ילדים חולים קשה. שתיים, יכול להיות שיש פשוט גם... יותר הדבקה ולכן יותר ילדים חולים? אולי, אבל יש יותר הדבקה, יש יותר ילדים חולים, ולכן זאת עוד סיבה לא לפתוח את בתי הספר, ובטח טוב. לא בבת אחת, ואם כן בזהירות. עוד אמירה בקצרה, התייחסות שלך, כן. ליברמן אומר אתמול, משרד הבריאות מסתיר מהציבור שמאות ישראלים נדבקו אחרי קבלת החיסון השני. אוקיי, אני חושב שליברמן, ולא בפעם הראשונה, מפריח אמירות מטורללות, לא נכונות, מסכנות את הציבור, מסכנות את המורל של הציבור, ולא בפעם הראשונה. אין תופעה כזאת שמוסתרת על ידי המשרד, ויש אי נחת וכאב מהחיסון השני להרבה מאוד ישראלים שחולפים רובם ככולם, הכאבים ואי הנחת. רזניק, זה באמת מסוכן, זה מסוכן. רן רזניק, ישראל היום, תודה, תודה על הדברים האלה. תודה רבה.
ואנחנו עוברים לעורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. מה נשמע? זה היום, ברוך השם. תשמע, היה היום טקס מיוחד, השבעת הרשמים והשופטים החדשים. נכון. כן, וראינו שם התבטאויות, תכף תגידו לנו, חבר'ה, אם יש את הסרטונים, כבר נראה את ההתבטאויות, גם הנשיא ריבלין, גם נשיאת העליון חיות, הביקורת על פסקי דין היא הוכחה לכך שהם א-פוליטים, חיות אומרת, ועוד דברים שתכף נראה את הדברים. האמירה שאותי הכי הצחיקה שיצא משם היה, האמת היא בכנות, אני ראיתי אותה בטוויטר ופשוט נשפחתי מצחוק במשרד. הנשיאה חיות אמרה, תכף אולי נראה את הסרטונים ואז דייקו אותי, אבל הציטוט היה בערך, אסור למשוך את הליך מינוי השופטים לשדה הפוליטי. את יודעת, לפעמים אתה לא יודע אם צוחקים אליך, אם זאת בדיחה או מישהו ברצינות, שומר על פנים רציניות ואמר את המשפט הזה. זאת אומרת, אחרי אהרון ברק ב-2005 שסיפר לנו שאת רות גביזון היא חברה טובה ומשפטנית מעולה, אבל יש לה אג'נדה. ואחרי שרק לפני כמה חודשים, הנשיאה חיות השתתפה בפוטש פוליטי במסגרת הליך מינוי השופטים, נכון? זאת היה ויכוח בין הפוליטיקאים על הוועדה, והיא תפסה צד באופן מובהק. ואחרי שמשך שנים אנחנו יודעים שנציגי בית המשפט העליון בוועדה תמיד מצביעים בכל אחד. זאת אומרת, הם מגיעים מראש מוכנים בכל אחד עם אמירה ספציפית להגיד משפט כזה ולשמור על פרצוף רציני. וזה על השולחן שיש פה מינויים של שופטים שהם אקטיביסטים ושמרנים. אנחנו... זה הכל על השולחן, להגיד את הדברים האלה. בואו נראה חלק מהדברים של הנשיא ריבלין, קדימה. מדינת ישראל נמצאת בפתחה של מערכת בחירות נוספת. בעיצומו של המשבר הבריאותי החריף ואולי החמור בתולדותיה של המדינה שלנו. בשנים האחרונות נתונה המערכת המשפטית לביקורות חריפות אשר יש ביניהם החוצות באופן בוטה את סף הלגיטימיות. מתודת האיש... האיש שהמציא את הביטוי כנופיית שלטון החוק. את הביטוי כנופיית שלטון החוק, אז אי שם. מה זה? שוב, היכולת כאן להחליף צדדים לפי הפוזיציה הרגעית היא מדהימה, אבל משהו, במקרה של ריבלין זה לטעמי יותר גרוע מאשר אצל חיות, כי... הנשיא ריבלין יודע מה זה, הוא חבל בשרו, והוא סיפר את זה, וכולם ראו את המבט בעיניים שלו באותה תקופה, ושמענו אותו. מה זה כשהמערכת הזאת מחליטה לסמן אותך, לשים לך איקס על המצח ולרדוף אותך, הלא עוול בכפך. הוא ראה את זה, ונאמן ראה את זה, ורפול ראה את זה, אבל הוא חווה את זה על בשרו. ולכן בעיניי... ומני מזוז ראה את זה, וסיבד, דיבר על צמוד מטרות, ומנדלבליט בעצמו ראה את זה, הם כולם ראו את זה, והם כולם למדו לכך ומתיישרים, והעובדה שעכשיו, כשהוא בעמדה, שבוא נגיד את האמת, בסוף הוא היום כבר נשיא, והוא אחרי הסיפור הזה, העובדה שעכשיו הוא עושה כזה יוטרן, והוא פתאום עכשיו מצדד במערכת כשהוא רואה אותה, עשה את זה שוב, לאדם אחר, הוא שחקן פוליטי מלא מלא, ובדברים אחרים אגב, הוא לא אומר מילה על הסיפור הזה, למשל שמנדלבליט עכשיו מתערב בכל מיני עניינים כלכליים של מדינת ישראל, ושיש כל מיני דברים בתוך משרד האוצר, האיש לא אומר מילה, אבל שזה מגיע למערכת המשפט, הוא עכשיו מגן שלטון החוק. אגב, לגיטימי, הוא נשיא המדינה, שישב יחייך, ויהיה יפה, זה בסדר גמור, זה התפקיד של נשיא, אבל... ראינו איך מגן שלטון החוק ניסנקורן קורס בסקרים, אז אולי לא כדאי לריבלין. אני רק מילה אחת בקשר לזה, אם מורידים את הציניות ואת המילות קישור, יש לו נאום מצוין שמדבר על משילות. הוא פשוט בשם מה שמכנים משילות, איך שהוא אמר את זה, הוא הוסיף איזה שהן מילות קישור שהפכו את זה לסוג של כאילו, הנה, אנחנו מלמדים אתכם. אם מלמדים אותם, אם מורידים את המילים האלה ספציפית מהנאום, זה נאום מצוין על משילות. זה שהוא לקח את זה לכיוון הציני קצת, וכאילו, אנחנו נלמד אתכם ונראה לכם. נשיאת העליון חיות, בואו נראה את הדברים שלה. אין זה סוד שעבודתה של הוועדה לבחירת שופטים שמונתה לאחר הקמת הממשלה ה-35, הייתה רצופת קשיים וניסיונות לרפות את ידיה. במעמד הצהרת האמונים של 18 השופטות והשופטים שהתקיים לפני כחודש, ציינתי, ואני רואה לנכון לשוב ולהדגיש, כי אין מקום לניסיונות החוזרים ונשנים לגרור את מערכת בתי המשפט ואת תהליך מינוי השופטים אל המגרש הפוליטי, תוך הטלת דופי בהכרעות שיפוטיות ופגיעה במעמדם העצמאי והניטרלי. טוב, אלה הדברים של חיות. תגיד, אני רוצה לשאול אותך, זה לא האנשים, אותם אנשים שדנו בחוקי יסוד במדינת ישראל? אם הם לא רוצים להיגרר לזירה הפוליטית. נכון, זה חלק מהעניין. צריך, בית המשפט הזהיר לנשיאי העליון בתקופה שלפני ברק, הזהירו את זה בריש גלי, והם עכשיו חווים את זה על בשרם. ברגע שאתה נכנס
הופך את עצמך לבית משפט חוקתי. ברגע שאתה דן בשאלות ערכיות, ברגע שאתה דן בתוקפם של חוקים ובית החוקי היסוד, אתה נהיה בית משפט חוקתי. בית משפט חוקתי ברוב המוחלט של מדינות העולם, אנחנו בדקנו את העניין הזה, חוץ משלוש מדינות, כל שאר המדינות בעולם, בתי המשפט החוקתיים שלהם ממונים על ידי המערכת הפוליטית. אתה נהיה מוסד פוליטי, אין מה לעשות. ובית המשפט היום הוא מוסד פוליטי על מלא, והוא יצא, הוא גרר את עצמו לשם. הם לא יכולים עכשיו לבכות על זה שגוררים אותם לשם. יש פה עוד איזה נקודה, בקשר לוועדה למינוי שופטים שצריכה להתכנס. אגב, היא הייתה צריכה להתכנס ב-31 בינואר. ניסנקורן, בהיותו שר משפטים, נלחם על הדבר הזה שהיא תתכנס. ברגע שהוא פרש מתפקידו, היום עכשיו, אתמול, היועץ המשפטי מוציא מכתב שהוועדה לא יכולה להתכנס בתקופת לבקשתו בחירות. לבקשתו של בני גנץ, להבנתי. ובקשתו של בני גנץ. הם שינו שם את העמדה לחלוטין. אני אומר לך, ניסנקורן מאוד מאוד לחץ שהוועדה הזאת תתכנס ב-31 בינואר, אחרי שהוא ידע שמדובר בתקופת בחירות. כן, אגב, העמדה המשפטית השתנתה בהקשר הזה כל פעם לפי הפוזיציה. זאת אומרת, פעם אחת קבע בית המשפט שאסור לכנס, אסור לכנס בתקופת בחירות, שזה לא ראוי. אחרי זה פתאום אצל ניסנקורן כן אפשר לכנס. ניסנקורן, אם הוא נמצא שם ויכול להחליט, אז זה ראוי. אם הוא לא נמצא שם ולא יכול להחליט, זה לא ראוי. זאת השורה התחתונה. עורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה, תודה שבאת אלינו לאולפן. תודה רבה, תבוא יותר. חברים, פרסומות, טל גלבוע אחר כך, וגם נדבר על המלידה. מה זה מלידה? תשמעו אחרי הפרסומות. כן, חזרנו, מצטרפת אלינו, טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים. שלום, טל. שלום, יאללה. תגידי, מה הסיכוי שאת באה עם חולצה צהובה בצבע? חרדל. לא תיאמנו. עכשיו, שתינו מכפר סבא, שתינו עם חרדל, שתינו טבעוניות, וכמעט אותו גובה. שיחקנו אותה. טוב, טל, בוא נדבר, יש לנו שני נושאים גדולים היום. את יודעת מה, נתחיל בכנס שאמור להתקיים באבו דאבי, בעוד כחודש, אבל את יודעת, הכל תלוי בקורונה, אנחנו מסייגים. כן. אבל בעזרת השם יצא לדרך. ממשלת ישראל, את תהיי שם? קודם כל, אני חייבת לומר שזה אחד הדברים המרגשים ביותר שאנחנו עושים בימים אלו. זה בעצם כנס מזון באבו דאבי, זה כנס הכי גדול בעולם, מגיעים לשם מאות אנשים, והדבר הכי מרגש והבשורה הגדולה זה שבעצם כל המשלחת הישראלית תהיה מרוכזת אך ורק בנושא חלבון אלטרנטיבי. אני מזכירה כנס מזון, וגם מייחוד האמירויות, זו הדרישה שלהם, על זה מדברים. השר אקוניס, שהמשלחת תהיה ברשותו, רשות השר לשתף אזורי, מביא את כל המשלחת שכולה חלבונים אלטרנטיביים, מאוד מעניין אותם, בשר מתורבת. רגע, כן. בואי נגיד שמה שאנחנו רואים עכשיו, זה אלטרנטיבי. זה אלטרנטיבי. כי זה מבלבל. הנה, אנחנו רואים את הקציץ, זה, זה, זה אלטרנטיבי. תסבירי לנו מה, מה, חלבון אלטרנטיבי. ואני גם צריכה לשאול אחר כך שאלה בנוגע לבורגר הזה. ברור שתשאלי שאלה. חלבונים אלטרנטיביים זה בעצם יכול להיות בשלוש טכנולוגיות שמדינת ישראל היא מובילה. אנחנו מקום שלישי בעולם ביצור הטכנולוגי הזה. ואחד, זה כמו בשר מתורבת, מה שראש הממשלה אכל ממש לפני כחודש. זה בעצם תא אחד בודד שלוקחים מבעל חיים ומייצרים ממנו בשר, חלב, עכשיו יש גם חלב. והאופציה השנייה זה חלבונים מן הצומח, כמו ה-Beyond Meat, שזה ההנפקה החזקה ביותר בבורסה, שהייתה ב-25 שנה האחרונות, עומדים היום כבר על 9 מיליארד דולר סחר. ויש הנושא האחרון הזה של פרמנטציה, שזה בעצם הצסה, כמו של שמרים, מייצרים איזה חלב וכולי. אי אפשר להבין כמה אין הבדל בטעם, ואנחנו מדברים על איכות, על בריאות, ועל זה שלא פוגעים בבעלי חיים. אם אני אומרת שזה ההייטק של האוכל, אני אומרת נכון? ברור. בוודאי. וראש הממשלה, אנחנו זוכרים את הסרטון, היה לכם אירוח באחת החברות, והוא תומך בעניין הזה, רוצה לקדם אותו. איפה היית שמה את מדינת ישראל בסקאלה הזאת? בחינת ההובלה? אנחנו במקום שלישי בעולם, גם וואו. בטכנולוגיה ובהשקעות, ואנחנו מובילים. מה שכן, אנחנו בדיוק בשבוע האחרון עשינו גם שולחן עגול במשרד ראש הממשלה. אנחנו בעצם המטריה הזו שמתכללת את הנושא, מה שהבטיח ראש הממשלה, וכן אנחנו עומדים בהבטחה הזו. כל משרדי הממשלה, אנחנו בדיוק היום דיברנו על זה, בדרך כלל מביאים נציג אחד משרד החוץ, נציג אחד משרד החקלאות, כל משרד הביא 4 נציגים, 5 נציגים, כולם רוצים לקחת חלק במסיבה הזו, ואני יכולה להבין אותם. זה העתיד, והעתיד הוא כבר כאן. הנושא של השטאפ עם איחוד האמירויות הוא כל כך חשוב, כי מספר 2 בהשקעות, אנשים לא יודעים את זה, מספר 2 באיחוד האמירויות בהשקעות, זה חלבונים אלטרנטיביים, הם מבינים בדיוק לאן העתיד צועד, מה גם שיש להם בדיוק את אותם מגבלות כמונו, 90%
אחוז יבוא מזון, חייבים לדאוג לביטחון תזונתי, אנחנו ניפגש שם עם השרה לביטחון תזונתי, הולך להיות מרגש. טוב, האמת שזה מרגש. אני רוצה לחזור לשאלת ההמבורגר שלי, כי זה מאוד מאוד קריטי מבחינתי, כיוון שאני לא צמחונית, ואני יודעת שצמחונים בינתיים. כשיהיה המבורגר טעים מן הצומח, יש, יש. האמת שיש, אבל... אבל הנושא הזה של ההמרה הזה נעבור אחר כך, אבל באופן עקרוני יש אנשים שאומרים שהם נגאלים הרי מבשר. איך עוברים את המחסום הזה, בתור צמחוני, טבעוני, איך עוברים את המחסום הזה מהמחשבה של בשר זה מגעיל, זה פויה, לזה שמישהו שם לך בצלחת ואומר לך, אבל, אבל זה לא מן החי. 90% מהטבעונים, אם לא יותר, שאני מכירה, לא הפסיקו לאכול בעלי חיים כי לא היה להם טעים, כולל אותי, כולל בן הזוג שלי שגדל בנתניה עם כל השוארמיות מסביב. הפסקנו לאכול בעלי חיים מכיוון שמדובר בסבל נוראי. וכמו שאם היום, עכשיו, את תראי בן אדם מרביץ לכלב ברחוב, ראינו את הסיפור בבת ים, שהבן אדם מרביץ לכלב, מה היה פה? מה שעושים לבעלי החיים במשקים המתועסים, בבתי המטבחיים ובמשחטות, זה פי כמה וכמה יותר גרוע. וכשאנשים אומרים לי, וואו, תראי את ההמבורגר הזה וזה, אני אומרת, אני לא מבינה, אם עכשיו אני אראה תמונה של מישהו שוחט כלב, זה יעבור חלק, זה לא יעבור חלק. בשביל אותו בעל חיים שנשחט, זה אותו הדבר בדיוק. טוב, אני מבינה לגמרי. בננות, אני רוצה פשוט... לשאלה ענית לי, אבל זה לא... אני רוצה גם לעבור לנושא הבא. לי היה טעים בשר, אם זו השאלה, זה היה טעים לי בשר, אין לי שום בעיה לאכול שום דבר, טעם זהה לשל בשר, כל עוד אני יודעת שלא נפגעו בזה בעלי חיים. מי יהיה בכנס הזה מבחינת הנציגים הישראלים? פרט אמרנו, שר שיתוף פעולה אזורי, יהיו גם נציגים שלנו פה בחברות. אנחנו מביאים, המשלחת עצמה תהיה מהחברות הגדולות ביותר במדינת ישראל, שכבר עכשיו יש להם כל מיני תהליכים עם איחוד האמירויות, אבל הם החזקים ביותר במדינה, כדי שיהיה לנו מה להציע. מדהים. והדבר השני זה סטארט-אפים, אנחנו מביאים גם סטארט-אפים, שבדיוק כמו החברה הזו שאנחנו לקחנו את ראש הממשלה לאכול את אותו בשר מתורבת, במטרה להראות את הטכנולוגיות. מה שראש הממשלה אכל, יש אחד כזה בעולם. זה סטייק מתורבת ומיוצר פה בישראל. אנחנו רואים את התמונות, זה ממש הייטק, זה ממש מרגש. ממש מרגש. איך זה מבחינת המחיר יחסית לבשר? הכוונה היא שבסופו של דבר זה יהיה הרבה יותר זול. צריך להבין שלא צריך את כל ההפקה ואת כל הפרוצדורה הזו של לגדל בעל חיים ומים ומזון ושטחים ובתי מטבחיים. לא נצטרך את זה. טל, ספרי לנו בקצרה על הצוות הבין משרדי שעוסק בחוק בעל חיים. צער בעלי חיים. אנחנו ממש בקצרה, יש לנו עוד זמן קצר, ואני רוצה לשמוע על העניין הזה. בשנת 2015 הייתה ועדת לוקר, החלטת ממשלה, בעקבות הנושא שכבר שנים רבות מדברים עליו, שחוק צער בעלי חיים לא נאכף כמו שצריך במדינת ישראל. ראש הממשלה החליט שהוא מקים צוות בין משרדי בעקבות אותה החלטה. הצוות הזה כבר היה אמור לקום, וכשאני נכנסתי לתפקיד, זה היה אחד הדברים הראשונים שעשינו, בראשות מנכ"ל משרד ראש הממשלה, לדון עם כל משרדי הממשלה בנוגע לחוק צער בעלי חיים, מדוע הוא לא נאכף כמו שצריך, מה עלינו לעשות על מנת שתהיה הרתעה ואכיפה במדינה. צריך לזכור שלפני שאני הייתי יועצת ראש הממשלה, אני 10 שנים עסקתי בעמותת קירות שקופים, בתיעוד משקים, רק בהתעללות בבעלי חיים, והדבר הזה, לא רק שבדמי, אלא אי אפשר לעבור לסדר היום. אנחנו רואים התעללות בחסרי ישע, והמדינה חייבת לטפל בזה. הצלחתם להקים קואליציה בתוך הדבר הזה, בצוות הבין משרדי? יש משרדים, כל משרד שאין לו ניגוד עניינים, מבין למה יש בעיה עם החוק הזה. החוק הזה יושב במשרד שיש לו כל מיני דברים שהוא צריך לטפל בו. ואתמול ראינו את הכתבה שעלתה בגלובס. יש כתבה בגלובס על יחידת הפיצוח. יחידת הפיצוח היא היחידה שאמונה על אכיפת חוק צער בעלי חיים. יושבת במשרד החקלאות ו... יושבת במשרד החקלאות. במשרד החקלאות עליו לדאוג, כמו שדיברנו מקודם, על מזון למדינת ישראל. אז יש להם כמה כובעים. הכובעים האלה מתנגשים, וצריך לדאוג שהאכיפה במדינת ישראל תעשה כמו שצריך. כי לפני שזה אחריות שלהם, זה אחריות של המדינה. נמשיך לעקוב. טל גלבוע, תודה שהגעת לנו לאולפן, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים. תודה, תודה, תודה. תודה רבה. אז כמה שנים את צמחונית? אני טבעונית שנה, אבל אני רוצה... טבעונית שנה. תשמעי, אני רוצה להקריא לך דברים. לא הספקנו לעסוק בדבר הזה, אז אני אנצל ככה את הרגע הזה שטל יוצאת מהאולפן וחלי ברקת נכנסת ומיד נשוחח איתם. היה את התחקיר עובדה. ויש עכשיו, ישראל כץ הגיש מכתב התראה לפני תביעת דיבה לשאול מרידור, ראש אגף התקציבים לשעבר. והטענה שלו, של שאול מרידור, שהשר כץ ביקש ממנו לשחק במספרים. זו הטענה, לשחק במספרים, זו אמירה מאוד קשה, כלומר, זה להווה, זה
אגב, אם זה באמת נכון, זה פלילי. אומר לכאורה, כן, בסדר? אומר היום בשידור בגלי ישראל פרופסור אבי שמחון, יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, אומר ככה על האמירות של שאול מרידור. נקודה שהרתיחה את דמי. ראיתי ששאול מרידור טען כאילו ישראל כץ ביקש לשחק במספרים, זה בדיוק להפך, מי ששיחק במספרים זה שאול מרידור. אני מצטטת את אבי שמחון, אחת הדמויות הכלכליות הכי בכירות במדינת ישראל. שאול מרידור מלכתחילה קבע מספרים לא נכונים, אני בטוח שהוא ידע את זה, ואם הוא לא ידע, הוא רשלן. ומי שאמר את זה לישראל כץ, אומר אבי שמחון, זה אני ונגיד בנק ישראל. כל מה שראינו בעובדה ועסקנו בזה גם באולפן הזה, אני רוצה להגיד שכל השיח הזה, כל השיח הזה מאוד מטריד. כל ההתחת האשמות, אני רוצה להגיד... כן, אבל יש תפקידים שהתראינו. אם היה משהו, אם יש דברים בגו, בכל אחד מהצדדים, לגשת, להגיש תביעה, להגיש תלונה במשטרה. מבקר המדינה. אני איתך. תעשו משהו, כל הדיונים בתקשורת, את יודעת מה הכי מגוחך? שהדיונים האלה מתנהלים בטוויטר. בטוויטר הם מתנהלים. או בעובדה. גם זה בעיה מבחינתי. עובדה מובילה את הדיון, אבל בסופו של דבר חילופי השמות... עובדה החסירה נתונים. אני אומרת את זה בחד משמעית. חילופי השמות נעשים ברשתות החברתיות, כשנוגעים בנושאים כל כך כל כך כבדים וחשובים, ובאמת זה הפרת אמונים, זה איזה שמות מפוצצים. אנחנו עושים עכשיו מה שנקרא מעבר חד, בטלוויזיה זה נקרא מעבר חד וכיפי. וכיפי. יאללה. שלום, חלי ברקת. שלום. מייסדת מיזם הלוז העברי, מה נשמע? מצוין. טוב, התארחת אצלנו כבר. הלוז העברי אנחנו יודעים, תאריכים שאת מקדמת ומציינים אותם, וזה חלק מהמסורת היהודית, חלק השתכחה, אולי נספיק לדבר על זה, אבל אנחנו רוצים לדבר על המלידה. נכון. ועוד כמה דברים ניגע אחר כך, אבל... מלידה. מה זה המלידה? מלידה של יהדות בני ישראל מאודו, משבט לוי. ישר עם גזרות אנטיוכוס הרביעי, הם ברוכים מארץ ישראל, מהגליל, מצרים, לוקחים ספינה, והספינה נטרפת בטו בשבט לחופי נגאוהו, שזה חוף בהודו. ושם הם ממשיכים, כמו שהם מכירים, את מנהג הקורבנות, והם שורפים פרה, ואליהו הנביא נגלה אליהם, מחיה את הפרה, ואומר להם, שימו לב, אתם הגעתם לאזור שבו לא נוהגים כמו שאתם נוהגים בארץ ישראל, מכבדים את בעלי החיים, יש פה חיבור חשוב לצומח, ממש ממשיך קצת את טל שהייתה באייטם הקודם, והוא מבקש מהם להתאמה עם בני המקום, לא לשכוח מאיפה הם באו, והוא יבטיח להם הבטחה שהיא קוימה, שיום יבוא והוא יאחד אותם בארץ ישראל עם עם ישראל. והם, כתודה לכך, הם ממשיכים הפעם את מנחת השלום. והם יוצרים טקס שקוראים לו מלידה, שיש שם מאכל שהוא מלידה. הם לוקחים טס עגול שקוראים לו טלי, במרכז שמים פוהה. מסביבה שמים 5 סוגי פירות ו5 מכל פרי. יש שם בורא פרי עץ ובורא פרי האדמה, ועליהם ורדים ובשמים, ואז יש ככה יופי. עוד ברכה. וזה זה טקס שמתקיים בכל מועד חדש שקורה בחייהם של אחד מבני המשפחה, כל הקהילה והמשפחה מתכנסת ונותנת כוח בחנוכת בית, בלידה, בלקראת גיוס, אבל המלידה של ט"ו בשבט היא מיוחדת בגלל מנחת השלום והחיבור לטבע. אנחנו רואים את זה גם על המסך, איזה יופי של מגש, רואים את זה על המסך. זה פשוט מנהג מקסים, ואם ניקח את מלידה בחילוף אותיות, זה למידה, ואנחנו כחברה ישראלית, יש לנו הרבה מה ללמוד. ללמוד על ההתכנסות המשפחתית הזאת, החשיבות של שמירה על הטבע והנאה מפירות הארץ וכוחה של הבטחה ואמונה, והנה, זה הצליח. ויהדות הודו, או חלקים מיהדות הודו, מציינים את המלידה בט"ו בשבט, בערב ט"ו בשבט, זה בעצם למעשה מחר. נכון. ובארץ מציינים את זה איך? בארץ מציינים את זה בסדרי ט"ו בשבט שנרקמו במאות השנים דווקא האחרונות. רואים ניצנים במאה ה-16 וה-17 הקבלית בסדרי ט"ו בשבט שונים, אבל הסדרים הקדומים זה המלידה או הפשישה. פשישה, יש שאומרים בבית ויש שאומרים בפי, של יהדות טוניסיה וג'רבה. זה טקס נפלא שהם מגיעים אליו בליל ט"ו בשבט. פשישה. כן, פשישה. חלי, תרף. רגע, אני רוצה... אני פוגשת את חלי, רק שאתה...
את חלק מהקהילה של של יהדות הודו? לא. ויזואלית את לא בהכרח נראית. לא. אז מה הקשר? גם לא מיהדות טוניסיה וג'רבה. אולי יש עוד אנשים בבית שגם סקרנים. מאיפה נולד הקשר הזה? בואי נגיד מה זה הלו"ז העברי, אולי לא אמרנו במשפט ונחזור. מיזם הלו"ז העברי הוא מיזם לאומי שבא לקחת להביא את מסורות ישראל מהתפוצות השונות, בעצם את האוצרות הרוחניים שהבאנו איתנו לארץ, מאגד אותם לתוך מיזם שהוא גם דיגיטלי וגם עם אירועים שמקדמים ככה את המסורות השונות. מאות ועשרות אלפי אנשים חוגגים כל מועד ומועד. מדובר על הסיגד, על עיד אלבנת, על המלידה, על הסהרנה, על מימונה, סעודת יתרו. גם הנוביגוד גם נמצא שם? הנוביגוד הוא ראש השנה האזרחי, ואנחנו מדברים על ראש השנה העברי, על לוח השנה העברי, וטו בשבט הוא אחד מארבעת ראשי השנה העבריים, ולכן אנחנו מדברות היום על המלידה ועל הפשישה. בואי נחזור לפשישה, אמרנו זה... הפשישה היא של יהדות טוניסיה וג'רבה, ולוב. זה גם כמו המלידה, מגש שיש בו תערובת של זרעי חיטה ושעורה ושבעת המינים. מקיימים את הפשישה בליל ט"ו בשבט, לוקחים שמן זית שהוא גם משבעת המינים ומפתח, וכל בני הבית מערבבים, ויש ברכה על אילנות ארץ ישראל, אחר כך על אילנות העולם. מברכים, שולחים ממש ברכה ואהבה ושפע לאילנות, מברכים אותם שהשמש תזרח, ושהענפים שלהם לא יישברו, ושיצא מהם פירות, ומהפירות ייצאו עוד עצים, ואחר כך מברכים את ברכת הגשמים לארץ ישראל, ואחרי שמברכים את ארץ ישראל בגשמים, מברכים את כל העולם בגשמים, ואז מברכים כל אחד ואחת בבקשות אישיות וברכות שיש להם. ומשותף בשני הטקסים האלו, זה גם שלטקס קוראים בשם של המאכל, אבל גם שנשים הם חלק עיקרי ומוביל, הם מברכות בברכות פרטניות ואישיות, ממש מהלב, לצד ברכות טקסטואליות שיש. חלי, במדינת כן. ישראל, אנחנו כן. משתמשים בפשישה ובמלידה, גם מדבר על ט"ו בשבט, בפירות יבשים או טריים? בארץ ישראל אנחנו משתמשים בפירות טריים, ויש התענגות עדיין על הרצון לשמור על המנהג, הסממנים הגלותיים לא לגמרי יצאו. אנחנו רואים נגיד בנוצ'ה דה לה פרוטס של יהדות ספרד והבלקן, שהם עדיין שומרים על השקיות הפרוטס עם הפירות היבשים לצד פירות רגילים. אגב, מסביבי אני רואה חוגגים ט"ו בשבט עם פירות יבשים. אצלי בבית אנחנו חוגגים תמיד עם פירות מארץ ישראל, טריים, שנקטפו מהעץ, כי ויתרנו על הגלות, הגענו לארץ ישראל, והתפקיד שלנו זה לאכול מפרי ארץ ישראל, הטרי. וזה, אני חושבת שזה... זה מאוד יפה. אני סקרנית כמה באמת יהודים יוצאי מדינות אחרות שהגיעו לכאן, באמת שומרים על המנהגים האלו. מאות אלפים. אנחנו רואים ביום הניצחון של בעלות הברית, אם שאלת עליהם מקודם, תהלוכות גדולות של צעירים וצעירות הולכים לצד וטרנים וווטרניות מבוגרים ומבוגרות. אנחנו רואים את חג הסיגד מתמלא בארמון הנציב, וצעודות יתרו, אנחנו רואים את המאפיות מתמלאות בהוגות הר סיני, הקושמבור, שככה ממלאות את כל המאפיות. אנחנו ממש רואים את המימונה שהפכה לחג לאומי. אבל המימונה זה לא נחשב, המימונה זה עממי ישראלי. זה עממי ישראלי. אל תיקחו לנו את המימונה, חבר'ה. המימונה, אבל אני רוצה להגיד לך משפט אמיתי על המימונה. יאללה. יש פה, המימונה מגלמת בתוכה המון דברים שהציבור מכיר, את הפוליטיקאים שאוכלים מופלטה. זה לא המימונה. יש פה ברכות שמדברות על אחדות עם השכנים, גם עם השכנים היהודים וגם עם הערבים, כי זה מסיים את הפסח, וגם ברכה והצלחה, ויש את המנהג עם הירוק. עם העלי חסה והחלב. עם העלי חסה, ואנחנו לא יכולים לעלי חסה וירוק, וצמיחה ופריחה וטרבחו וטיסדו, זה שיהיה לך את המקום... המבטא, עוד פעם, תעשי לי עוד פעם. כן, לא, לא. טרבחו וטיסדו? יש את המקום של גם לקבל... שתיתן את הסעד, כלומר, לתת סעד וכו', זה ברכה מדהימה. ממש. חלי ברקת, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה, מלידה שמח, פסיסה שמח וט"ו בשבט שמח. ונוצ'ה דה לה פורטס. תודה רבה. פרסומות, אנחנו חוזרים עם פינת הטיקטוק החדשה שלנו. מיד חוזרים. חזרנו חברים, אורלי. שלום, שלום. יש לנו פינה חדשה. אני מתרגשת מאוד. עידן רצבי, שלום. שלום, שלום. יש לנו עכשיו, אנחנו הולכים לדבר. תקשיבי, יש פה סיפור גדול, כי
קודם כל, הטיקטוק נכנס. תכף עידן ספר לנו מי כוכב הטיקטוק. אין בעיה. ביבי. נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, זהו. גם בזה הוא הכי טוב. הוא גילה את הטיקטוק לפני כולם. הם מצטרפים אחר כך גם לפיד שם קצת, נכון עידן? בעניינים? מככב. ויש להם סטוריז. עכשיו, הדברים קצת נעלמים, אנחנו לא רואים אותם תגידי, אבל איך זה עובד? הם לוקחים יועצי תקשורת בני 16? יש להם אנשי דיגיטל. לא, אבל אנשי דיגיטל הם בדרך כלל מהדור של הזקנים שלנו. אז קודם כל... אז הם צריכים ממש ילדים שתקראו להם וידעו לכלול אתם. אני עשיתי דיגיטל הרבה שנים, לפוליטיקאים גם. טיקטוק? התמחק בטיקטוק? טיקטוק לא, לא היה בקופתי. זה בדיוק העניין, זה בדיוק מה שאני אומרת. אבל כן, אבל שמי, הם עושים שם דברים, ובוא, ניתן לעידן, מה העניינים? מה קורה? מתרגש? וואה, כמו לפני הבר מצווה. אמרתם לי גם פינה מהירה, תהלה, תעשה זריז, אז את האמת, לא אמרתי לשתי שאני פה. אני חושבת שאני ברמי לוי. מהיר? לא, גם האמת, השעות נוחות. סבבה לי טוב, שעות נוחות, אני אחרי זה יוצא מפה, נוסע 20 קמ"ש לכפר סבא, מגיע בשבע, שמונה, ילדים, שנים, נשאל לכם מפלחות. לא, לא, אתה מתחמן לי פה את העניינים. טוב, נתחיל סרטון ראשון? יאללה. יאללה, יש לנו ראש הממשלה נתניהו. טוב, אין סאונד. זה הסרטון של ראש הממשלה נתניהו. מסתפר. כן. מה הקטע? שאין ברירה, אז אין ברירה. שאין ברירה, אז אין ברירה. קודם כל, יש לו, הם לא שומעים, אבל יש את הקטע שאומר, טוב, טוב. דמיין לי שנייה את הטוב הזה. למי נגיד הוא אומר דבר כזה? זה כאילו, נגיד, באו לביבי, אמרו לו, ביבי, אתה שומע? נשאר רק שר המים. ניתן זה לאלקין. טוב, טוב. שומע ביבי? כמו להסתפר. שומע ביבי, גנץ עוזב. טוב, טוב. אבל אני חושב, אני אומר לעצמי, כאילו, רגע, כאילו, בקטע של תספורות. נגיד ביבי עכשיו, הוא לא אוהב פרויקטים, נגיד ביבי עכשיו עושה איזה פרויקט, לספר כל אזרח. לספר, לוקח את זה כזה ברצינות, נכון? כדי שאנשים, אתה יודע, אחרי הסגר, יחזרו יותר מסופרים. אבל יש בזה גם משהו טוב. אבל אני לא יכולה להסתפר בבית, עידן, זה לא עובד. לי זה נראה כמו קטע מתוכנית בוקר שעושים את ההשוואה בין איזה מכונה... לא, אבל צריך להגיד משהו... בסוף הקטע את המכונת ספורט, והנה הפרסומת. צריך להגיד, זה מהטיקטוק של ראש הממשלה נתניהו. נכון. הוא מעלה כל שבוע סרטונים. כל שבוע, כמה פעמים שבוע. כמה פעמים שבוע, הוא מקדים את כולם בעניין הזה. הוא מקדים את כולם. עכשיו, הקטע הוא שהוא גם מניע את הילדים. הוא מניע את הילדים, נגיד, הוא אומר להם, חבר'ה, ספרו לי על הדיאטה שלכם, ואני אספר לכם על הדיאטה שלי. וספרים. ספרים. ספרו לי מה אתם קוראים, ואני אתן לכם ספר, למשל, מקרו-כלכלה, אקונומטיקה. הוא לא היה שם לקצור את הפירות עד שהילדים האלה יוכלו להצביע, או שאתם אומרים שכן. כמה שנים עוד יש לנו של נתניהו שהם יוכלו להצביע? מה שמצחיק זה שהתגובות שהם רושמים להם. תקשיבי לתגובה, למשל. מי שרושמת לו, אחרי הסרטון של הספרים, היא אומרת לו, ביבי, אני מתחננת, ילדה בת 14, אני מתחננת, תורידי לנו חומר בבגרות ואנחנו נאכל פחות. אז אני רוצה להגיד משהו לילדה הזאת. כפרה עלייך, תקשיב. קצת פחות טיקטוק, ויותר בלימודים. אז הכל יהיה בסדר. טוב, יאיר לפיד, זה אמנם, זה לא בדיוק, זה עלה באינסטגרם שלהם, אבל בואו נראה את הסרטון. מסתלבט על בעצם הממשלה הרחבה של נתניהו וגנץ. נכון, ואמרתי את מי, אם הוא כבר בקטע של מראה כל מיני שרים חרדותים כאלה, אז בואו נחליט אנחנו על שרים חדשים. דוגמה נגיד, השר להשכלה גבוהה. יאיר לפיד. יאיר לפיד, לא ספק. אבל זה כאילו, אנחנו תמימי דעים בעניין, אז זה יאיר לפיד. אבל יש עוד משהו, שר לענייני חוץ לארץ, מי זה? יאיר לפיד. גם יאיר לפיד, רגע. זה כמו גנץ. אגב, הוא יצליח לחזור? אני חושבת שהוא עלה על מטוס לפני הסגר נתב"ג. שנייה. תנו לחזור, כי לדעתי כדאי, אפשר לעצור אותו. ראש הממשלה סגר את נתב"ג בדיוק כשהוא טס לסוקר שלו בניו יורק. אבל רגע, מוסרים לי שמפצלים את השר הזה. זה יש שר לענייני חוץ, זה יאיר לפיד, ושר לענייני הארץ. מי הכי פחות טס? האמת שף, אני כל הזמן רואה אותם, אחרי רואה של שף. מיקי זוהר. מיקי זוהר, אז הוא שר לענייני הארץ. עכשיו נגיד, שר לענייני אבו עלי. נו. אלי אבידר. טוב, חברים, בואו נראה. טיק טוק של צחי הנגבי, שראיתי את זה, הוא גדול. בואו נראה. שפו לצחי הנגבי. שפו גדול לצחי הנגבי. קליל, מגניב. אגב, עידן, אולי נגיד על זה מילה.
הם לא מקלילים מספיק, החבר'ה. הם לא מקלילים, ללא ספק. אני רוצה להגיד להם, כאילו, תצאו קצת מרצינות. תצאו קצת מרצינות, בשביל זה יש לכם, אתה יודע, את הרעיונות שלכם בתקשורת. תהיו קצת זורמים, תהיו קצת ביבי, תהיו קצת לפיד. עכשיו, פה, כאילו, קראטה. אני אתאר לעצמי, דבר, גם יאיר לפיד מראה את הדברים האלה. אתאר לעצמי, אם נגיד לוקחים את, נגיד, הקראטה, במקום החיסונים, זה מה שנצח את הקורונה. מי השר, מי החק או השר, שנראה לכם ייקח את זה הכי ברצינות, ויקח את זה, יראה את זה שהוא הכי מבין בזה. בנט. נכון, בנט. בנט? הוא בטח חיתוב גם... התלבטתי בין גדעון סער לבנט, אבל גדעון סער ייקח את זה מי שלא עושה קראטה מוחרם אצלי. נכון, אבל ביבי, נגיד אם ביבי ייקח את זה בפרויקט, איך זה יהיה? שומעים? שיחת טלפון. דיברתי עם מנכ"ל הקראטה העולמי. אנחנו נזרים לפה 300 אלופי עולם, ובקרוב עוד חודשיים יהיה אלוף עולם לכל אזרח. זה נראה לי ככה. בואו נראה את הסרטון הבא. מה עוד היה לנו? גלנט. גלנט. בואו נראה את גלנט. גלנט עושה ספורט לילדים. תקשיבי, התמונות מדברות. זה שר חינוך, תשמע, ככה אתה... אגב, זה עלה באינסטגרם שלו. ללא ספק, תקשיבי, תסתכלי שם, הילדים גמורים. הוא ממשיך, הילדים גמורים. הוא ממשיך. תראי לך גם את המנהל כזה, מגיע אליו, ואחרי זה אומר, גלנט, כפרה, הילדים גמורים, תלם. אדוני. אנחנו ממשיכים. רד ל-20. אנחנו ממשיכים, לא משנה מה. ילדים, יש לכם היום, אין לכם היום שיעור חשבון. יש, אבל יש לכם שיעור ספורט עם גלנט. לא עוד פעם גלנט. למה עוד גלנט? תגידי, את רואה שם כזה טיק טוק עניינים? אני מהדור, אני אפילו טוויטר קשה לי לפעמים להיכנס, שלא לדבר על אינסטו, שזה בכלל מאמץ. ועוד אני מקבלת תגובות. ברחתי מהטוויטר לטיק טוק. אני מקבלת כל מיני תגובות, תעלי לסטוריז ותעלי זה, ואני... חברה שלי צחקה עליי לפני כמה שבועות, היא כאילו עשתה לי איזה פילטר, ואני מסתכלת ואני אומרת, מה זה? עדיין שלי נראות כחולות. תקשיבי, יש לנו עכשיו את מרץ, מרץ העלו את זה לטינדר, נכון? בואו נראה את מרץ. הם עשו את זה באפליקציה של היכרויות. אפשר לסמוך לנו שזה קשר רציני. תשמע, יש פה עניין. יש פה עניין, אבל... יש פה עניין, עידן. עשו פה הברקה. תשמעי. למי הם מייעדים את הכאילו, מה הפלח שוק שאינה ומתכננים? תל אביבים, שנמצאים בטינדר. אגב, למה זה מגניב? כי הם יכולים גם לעשות לפי מרחק, לפי רדיוס. יש לי שאלה, אפשר לקבוע איתם דייט, לעשות לייק, כאילו, לקבל לייק חזרה, אז צריך הרי להתפתח משם מהאנשים. הכל קליל, אבל הקטע... שלא ייגמר מתחת לאחוז החסימה. אבל הקטע, כאילו, קשר רציני, סבבה, קשר רציני, אבל בוא נראה לי, הקשר עם מרץ זה קצת קשר מעלה. כן, קשר לא רציני, ופתאום הם מביאים את יאיר גולן, ודוחקים את נציג הרשימה מהחברה הערבית לתחתית, אני לא יודעת, זה... יש לנו את מרב מיכאלי? מרב מיכאלי... עוד רגע יהיה לנו... רגע, אני רק רוצה להגיד עוד משהו אחד קטן. כן. מדברים על ביבי, על הטיקטוק, על הקטע של הטיקטוק, כאילו, הסתכלתי, רשמתי את הלו"ז של ביבי. אמרתי, אני ארשום אותו על דף, אני אראה למה זה דומה. אז רשמתי, שימו לב. ביום, לו"ז יומי, לייב פייסבוק, אינסטגרם, טלגרם, טיקטוק, חיסונים, עוד טיקטוק, רענות התקשורת, מנכ"ל פייטר, מסיבת עיתונאים, צילומי חיסונים בנצרת. נשמה, זה נשמע כמו שילוב של רופא ונועה קירל. נועה קירל. תקשיב, אבל זה כמו, אתה יודע, אין פוליטיקאי שמצליח להגיע למקומות האלה, זה לא אמיתי. עכשיו, עזוב את זה שזה נתניהו, זה לא משנה שזה נתניהו. הוא באמת, וצריך להגיד, יש לו אנשי דיגיטל גאונים. תקשיב, מרב מיכאלי, זה הסרטון שאני ראיתי אותו, בואו נראה. יאללה. שון שאני אשמח לנהל זה משרד המשפטים. טוב, בוא נגיד מה זה היה. הפנו שאלות למרב מיכאלי בסטורי, אפשר לעשות את זה. הם אומרים לציבור, תשאלו אותי, הציבור שואל שאלות, ואז הם עונים. והיא אומרת, התפקיד הראשון שאני אשמח לעשות זה משרד המשפטים. תראי, את האמת, אין לי ספק שהטלפון הראשון של ביבי זה יהיה אליה. אבל אני אתאר לעצמי, 10 דקות, עם מרב מיכאלי משרד המשפטים, אתה רואה את יריב לוין כזה, מרים טלפון לניסנקורן. ניסנקורן, שומע? זה יריב. מה לא מזהה? זה עם הפטיש. נשמה, אתה זוכר את זה, נכון? תחזור. מה תחזור? לניסנקורן, תגיד לו. תבוא מהר, תבוא. לא, אבל אני רוצה להגיד לך משהו על מרב מיכאלי, על הסטוריס שלה. מעולה. היא מעולה. פעם אחת, אני לא יודעת אם ראית את זה, היא העלתה שירי אהבה של כל חברי הכנסת, והיה שם, כל חברי הכנסת שרו
שירי אהבה, ילכה גם מרץ, ליקוד, זה היה נחמד. זה היה בטובי אב. אני רוצה להגיד עוד משהו על הסטורי. הסטורי, חברים, אני רואה את כל הפוליטיקאים, הסטורי שלהם משתמשים בזה, כאילו זה יומן. היום אני בשבע, היום אני שמונה. חברים, תתקדמו, סטורי זה לא יומן. תהיו קצת כלילים. נכון. קצת כלילים. אני גם שמתי לב לזה. מספיק עם הרצינות, מספיק עם הפונטים, גרפיקות, עניינים. שחררו. אתה יודע מה? אני אגיד לכם למה אחרי זה. אני אגיד לכם למה אחרי זה. כי אני הגעתי לתובנה. אני רואה אותם כל השבוע מתרוצצים באולפנים, מתראיינים, טה-טה-טה-טה-טה, מבטיחים הבטחות, מגייסים כוכבי ריאליטי. בסוף מגיעים הסקרים של סופש, ומה התוצאות? אותו דבר. אז כאילו, אתם יודעים מה איינשטיין אמר, נכון? שלחזור אותו תוצאה, לקבל... לחזור על אותו דבר. אז אני אומר, תהיו קצת כמו ליברמן. ליברמן זה כמו פקם בבנק. אתה שם 5 שקלים סוף שנה, בתחילת שנה, סוף שנה, יש לך אותה 5 שקלים. אותם מנדטים. אחי, פשוט, השקל ללא סיכון. כל סבבה, הסקרים מעלים אותו, בסוף הוא נגמר אותו דבר. לא צריך להתאמץ, חברים, תהיו כליליים, תהיו כליליים. נראה לסיום את חילי טרופר? חילי טרופר. טוב. עוד מה, הנה. מה זה חילי טרופר? בהצלחה רבה לנבחרת הכדורמים. מה הסיפור פה? הסיפור פה שהוא... זה כיף, הוא חי בבועה. כאילו, סבב, הוא חי בבועה. בן אדם, יש קורונה, עניינים, והוא ברוכים הבאים לנבחרת הכדורמים. תמשיך כרגיל. תמשיך, הכל טוב. אתה עשר, אחי, תהיה בבועה שלך, הכל טוב. מה את אומרת? מגניב, לא? אני שמחה לנסוע איתם לחול. הפינה נהדרת, אם על זה אני מדברת עכשיו. הפינה נהדרת וכיפית, וכיף להתחיל ככה את אחר הצהריים. אנחנו נהיה פה כל שבוע, נביא את הטיקטוקים ואת הסטוריז של הפוליטיקאים. אני עדיין בסטוריז של מרב מיכאלי, שהיא רוצה להיות שרת המשפטים. אני חושבת שאתם צריכים להעלות אבל איזה אימייל או משהו זה, שאנשים יוכלו לשלוח לכם גם. יאללה, שישלחו לנו לערוץ 20 ואליי. לערוץ 20, מי שנמצא בדברים, כי אי אפשר לחסות את הכל. לגעת בכל הפוליטיקאים. אגב, אני עוקבת אחרי הדיגיטל של גנץ. אם שמתם לב, לא הבנו גנץ. נכון. כי לא היה. כי לא היה. ואתה יודע, וכאילו גם הסטוריז שלו אמרת לוח מודעות, מחר אני מתראיין בערוץ 20, מחר אני מתראיין ברשת ב', בגלי ישראל כל יום. הם כמו לוז. הם לא הבינו את הקטע של הסטוריה עדיין. אני רואה שהטיפו בעצם לכולם, תראו קצת את החיים עצמם. כן. תהיו קצת החיים עכשיו. זה לא משנה, כי בסופו של דבר זה יישאר כנראה אותו דבר בסטוריה, אולי חוץ מביבי, אבל חבר'ה... נתניהו יעלה, אבל אתה יודע מה? עוד עניין. שמתי לב השבוע, הסתכלתי בסטוריז של נתניהו. נתניהו יכול להעלות לך איזה סרטון שאיזה מישהו שלח לו, או איזה תמונה שמישהו שלח לו. הכי קליל, לכתוב אוהב אתכם, ונגמר הסיפור. זה מראה על ביטחון. ואז אני עוברת לבנט וללפיד, הכל מעונב, גרפיקות, זה. חבר'ה, אתם באינסטגרם, לא הבנתם. אני לא עוקבת אחרי האינסטגרם של נתניהו, וגם לא אחרי הטיקטוק, אני מודה, אבל אני לא זוכרת אי פעם, חוץ מאיזה סינר במטבח שראיתי אותו לא מתוקתק. כן. גם כשהוא לא מתוקתק, הוא עם המידה הזה, והוא מתוקתק. טוב, חברים, אני רוצה לסיים את הפינה עם הסרטון הכי טוב שראיתי השבוע, זה עלה דווקא בטוויטר, בואו נראה. הכנר, איזה קטע יפה, איזה מלך. אני לא מבינה למה לקחתם לי את המוזיקה. אני כבר התחממתי, אני מסיים את התוכנית, אורלי. עידן רצבי, תודה גדולה, היה כיף גדול. תודה שנהנית. אורלי רפופורט, תודה שליווית את השידור הזה. תודה רבה. תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 16:00 בזמן כנסת. נשתמע.